אני יובל שחורי, חלק מהקאסט של מעשה שאירע על אי הבנה. זו ההצגה השלישית שלי בבמה עברית. תפתחי. תיאטרון קהילתי, עבודה עם אנשים שבמשך היום עובדים בעבודה אחרת, ובערב או במהלך הסוף שבוע פתאום צריכים ללבוש בגדים אחרים, ללבוש דמות אחרת. כיף מאוד לראות את השינוי שאנשים עוברים תוך כדי שהדמות ככה מקבלת עוד שיופים. כיף לי מאוד ללמוד מעופרה, לפעמים לעופרה יש הוראות בימוי שהן פשוט כאילו... אין מה לעשות, תיאטרון זה חלק מהתרבות שלנו, גם אם בישראל לא הלכנו לראות הרבה מאוד תיאטרון, עדיין זה משהו מאוד מחבר אותנו למי שאנחנו. אחד הדברים שכמעט מהיום הראשון שהגעתי לעמק היה לי ברור, זו העוצמה של הקהילה. אני מאוד מאוד אוהב להיות חלק מהקהילה הזאת, אני מאוד מאוד אוהב לעשות פעילויות שנותנות בחזרה לקהילה, וזה מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד כיף לחשוב על איך אנשים יגיבו להצגה הזאת. אני רוצה למסור דש לשני הילדים המדהימים שלי. הדמות שלי מבוססת על לוחם ביחידה שהבן הגדול שלי שירת איתו. דש לאייל שחורי, הבן המדהים שלי, ודש לאסף שחורי, הבן המדהים שלי. תשמרו עליכם ואני חושב עליכם מלא ואני אוהב אתכם.